שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות וכל ההתוועדות שהיו לפני זה וגם כל ההתוועדות שבעזרת השם יהיו אחרי זה, כולם מוקדשים לרפואת שירה בת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות שלנו זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי חוץ מזה שעכשיו זה חולמות של פסח, אז זה גם כן התוועדות לכבוד הילולת רבי מאיר אבוחצירא. שהוא היה הבן של הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, והבבא מאיר והבבא סאלי היה להם קשר מאוד מאוד טוב וגם קשר מאוד מאוד חזק עם הרבי. עד כדי כך היה להם קשר כל כך טוב וחזק עם הרבי, שפעם אחת הבבא סאלי הוא היה מתכתב הרבה עם הרבי. אז הוא רצה לעבור דירה לניו יורק ולגור שם עם הרבי. והרבי אמר לו ככה, שהתפקיד שלך זה ללכת לארץ הקודש ולחזק כאן בארץ את הקהילה היהודית הספרדית, ובתור חושד של הרבי הקשיב לו. וכמובן הגיע לארץ ונהיה מקובל, וגם לרבי מאיר אבוחצירא גם לא היה איזשהו קשר עם הרבי. בקשר לכל הרבנים, להרבה מאוד רבנים ספרדים, היה להם איזשהו קשר עם הרבי. וכמו שאמרנו, שזה גם חולמות של פסח. ומחר בלילה בעזרת השם גם כן נעשה התוועדות. למה? כי מחר בלילה זה יהיה הברית, היום של הברית של הרבי, וגם היום הולדת של אבא של הרבי. ולכבוד
ערב היום הולדת של אבא של הרבי, אז ננגן את הניגון של רבי לוי יצחק שניאורסון. קודם כל נגיד שהניגון הזה, שבזכות הניגון הזה, יהיה לכל מי שצריך רפואה, שיהיה לו רפואה. כל מי שצריך זיווג, שיהיה לו זיווג. ואני בטוחם. וכל מי שצריך פרנות, שיהיה לו פרנות. וכל מי שצריך גאולה, שזה כולנו ביחד, כל היהודים, עד שהגאולה כבר תגיע. לחיים, לחיים ולבוכה. היי, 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 Ya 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 עכשיו זה נקרא הניגון של ההקפות של רבי לוי יצחק שניאורסון, שזה אבא של הרבי. ומתי שהוא היה בכלא, אז הוא נגן את הניגון הזה. מתי שהוא עושה את ההקפות.
זה לאחרי הנצורה. טבח יהודי שאיבד את כל המשפחה שלו בנצורה. ובאותו טבח הוא היה יהודי היחיד בעיר. וכל החברים הגויים שלו, הוא לא רוצה להתערבב איתם. אבל מצד שני, הוא גם לא רוצה להיות יהודי היחיד בעיר. אז הוא התפלל לקדוש ברוך הוא ואמר לו, אם אתה נותן לי סימן עכשיו שאני צריך להמשיך ביהדות שלי, אז אני... אם אתה לא נותן לי עכשיו סימן, אז אני הולך לכומר מחר ומתנשר. ובדיוק באותו זמן בארצות הברית, בקרונאיז, ב-770, הרבי הוא חילק את המצות. הרי הרבי הוא היה מחלק המצות לצלוחים, לכל הסדורים, לכל הסלוחים. טוב. אז הרבי חיזק גם לחסד אחד, ואמר לו כך, תלך תביא את זה ליהודי הזה בעיר הזאת. טוב. הוא הלך לעיר הזאת וחיפש. הוא לא מנסה עד... אז אמרו לסיועד שלי, זה טבח יהודי, אולי שהוא. טוב, הוא הגיע למסעדה, ובדיוק כל לפני שהוא הגיע, אז השמש התחילה לזכור ולומר לסמדו, אני מחר הולך לכומר ואמר לו שאני כבר לא רוצה להיות יהודי. טוב. פתאום שומעת סוכות בדלת. והוא הולך לפתוח. ומה הוא רואה? הוא רואה חסיד עם כובע, עם שרטוק, עם זקן ארוך. מביא לו חבילת מנות. אמר לו כך, הרבי מלובביץ, הוא שהביא לך את המנות האלו. ואז הוא קלט שהרבי הוא קלט אותו והביא לו את הסימן הזה שהוא צריך להמשיך ביהדות שלו. וזה מראה איך שהרבי הוא חושב על כל אחד ואחד. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות לכבוד הילולת הבבא מאיר.
רבי מאיר אבוחצירא. בתקווה גדולה שנזכה תכף ומדמה לתבד עם הרבי בעיר הקודש ובער הקודש ובבית המקדוש השלישי, ותכף ומדמה לחיים לחיים ולברוכה.